אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לדמו של סמארטיקל. כמו שאמרנו קודם, סמארטיקל היא רשת חברתית לשיתוף מידע באמצעות כתיבת בלוגים. עכשיו נדגים אותה קצת. מוכנים? יאללה, בואו נתחיל. אז כמו שאפשר לראות, כרגע אנחנו בעמוד הבית שלנו, ומצד ימין יש לנו פה לוגין, מה שאומר שכרגע אנחנו במצב אורח. יש לנו עכשיו עדיין קצת הרשאות, אבל מצומצמות, בואו נדגים אותן. למטה בעמוד הבית נוכל לראות את אגף הכתבות. יש לנו פה כל מיני כתבות שפורסמו באתר, וכרגע אנחנו יכולים להיכנס ולקרוא אותן. נשים לב, כתבה על רדט, מי כתב אותה, כמה צפיות יש לה, והכתבה עצמה. נחזור רגע לעמוד הבית, ונראה שיש לנו פה אופציה Join us, sign up for free. בואו נלחץ. יש לנו פה תפריט הרשמה, או אם יש כבר משתמש רשום, אפשר להתחבר. בואו נעשה את זה ונחסוך לנו את תהליך ההרשמה, ונתחבר ליוזר אחד. הגענו לעמוד הבית, נראה שעכשיו יש לנו Welcome User 1, מה שאומר שאנחנו משתמש רשום, ונפתחו לנו בתפריט הניווט עוד כמה אפשרויות. שנייה לפני שנחקור אותן, בואו נחזור לאגף הכתבות, וניכנס שוב פעם לכתבה על רדט. נראה שעכשיו עלו לנו הצפיות מ-0 ל-1. עדיין אותה כתבה של אותו יוזר, אותו נושא, ונפתח לנו אופציה של כפתור לייק. כרגע אין לייקים על הכתבה, בואו נעשה לה לייק, והכפתור יתחלף ב-unlike. בואו נעשה רגע סתם לבחון, אבל זאת כתבה יפה, אז נשאיר לה את הלייק. אופציה נוספת שקיים ליוזר רשום, זה ליצור כתבה. בואו ניצור כתבה. ועכשיו אנחנו יכולים לפרסם את הכתבה שלנו. בואו נפרסם אותה, ונראה שזה לקח אותנו לעמוד של כל הכתבות שיצרנו בתור יוזר אחד. והנה היא נוספה פה, 0 צפיות ו-0 לייקים, היא הרגע נוצרה כמובן, ונלך רגע גם לעמוד הראשי, ונראה, יש לנו פה כתבה חדשה, Reddit Beyond. בואו נראה עוד כמה דברים מגניבים. נלך לחפש כתבה. דבר ראשון, אנחנו נרצה לחפש לפי טייטל, לפי הכותרת שלה. אז בואו נחפש Reddit Beyond, מה שיצרנו עכשיו, ונראה שהכתבה פה. ניכנס אליה, שוב פעם נשים לב, עלתה לנו צפייה, אין לה לייקים, שוב כתבה יפה, נעשה לה לייק. עוד דברים מעניינים שאפשר לעשות עם החיפוש, זה לחפש לפי נושא. בתור סטודנט למדעי המחשב, אני אוהב את הנושא של תוכנה. אז בואו נחפש, ונקבל את כל הבלוגים שקשורים בתוכנה בנושא שלהם. עוד משהו נחמד, זה שאפשר לחפש לפי משתמש. אני שמעתי שיוזר 3 יש לו כתבות מאוד מעניינות, אז נחפש את יוזר 3, ונראה את הכתבות שהוא רשם. שוב פעם, ניכנס לאחת הכתבות, עלתה הצפייה, נוסיף לו לייק, ונראה שזה מאוד מאוד נחמד. אבל רגע, קצת מיצינו את יוזר 1, אז נתנתק ממנו, ונעבור ליוזר 2. עכשיו, ביוזר 2, כמו שראינו ביוזר 1 את האפשרויות של הכתבות שהוא רשם, ניכנס גם ביוזר 2 ונראה את הכתבות שיוזר 2 עשה. נשים לב שיש לנו כפתורים של עריכה ומחיקה של בלוג. אז פה רשום 1 פלוס 1 שווה 3. זה משוואה לא נכונה, אז בואו נערוך אותה. ובואו נשנה גם את זה בשביל הספורט. ונפרסם. נראה שעכשיו הכתבה
1 ועוד 1 שווה 2, זה נוצר על ידי יוזר 2, שזה התוכן שהכנסנו, והקטגוריה שלו עכשיו היא ספורט. אני עדיין לא כל כך אוהב את הבלוג הזה, אז בואו נמחוק אותו. נחזור לעמוד הראשי. נחפש פה אם הוא קיים. אנחנו רואים שלא. נלך גם לחיפוש. נעשה לו 1 ועוד 1. זה יספיק לחיפוש. וארטיקל didn't found. יפה מאוד. אנחנו נלך שוב פעם רגע ל-My Articles, ונראה שיש פה גם כתבה על Turing Machine. בואו נערוך גם אותה, ונרשום Turing Machine is awesome. פרסם. נחזור לעמוד הראשי, ונראה Turing Machine is awesome. זה יתעדכן גם פה. בואו נלך רגע ל-About. כל התוכן שיש פה בגדול כבר נאמר, אז אנחנו נסיים כאן את הסרטון. תודה רבה לכם על הצפייה ועל ההאזנה. אנחנו נחזור להצגה. זמן לשאלות יהיה לכם בהמשך. תודה רבה.